כדור טוב לאלישי קדיר, וסל ועבירה, אלישי קדיר מקפיץ מיד את כל הסל. כדור הולך פנימה, שוב בחוץ אבל, בורדיו לא קולע, ריבאונד טוב מאוד של ווילי וורקמן. כן, יש לו את זה. הובר לוורקמן מול גולן גוט. הובר לוקח זריקה מרחוק, יש לו! שלושה חזקה מרחוק. נאור שרון, ג'ונסון, הטעיה אחת, יד אחד הסוף קופץ, וואו, ג'ונסון! מחאיב לסל, איזה דנק! דן, יבזורי עליו. טל דן, ובסוף הזריקה הזאת של ג'ונסון, עוד שלושה ומיד פסק זמן של עופר אחימי. לזכותה של נס ציונה, ובינתיים האיש המוציא לפועל שלה זה ג'ונסון עם 17 נקודות כבר. אלישי קדיר מנסה ומצליח לטרוף את כל הצבע של מכבי חיפה עם עוד שתי נקודות. נאור שרון, כדור טוב, וג'ונסון מסיים את זה בעוד דנק. המופע של ג'ונסון. אבל גם בצד השני יודעים לקבוץ, ברנדון באומן עם התגובה. מה עושה רודריגס? נותן לברנדון באומן, וברנדון באומן צולף עוד שתיים, ואנחנו ל-42-41. ווילי וורקמן, ברנדון באומן, חיפה ביתרון, הנה המהפך. בלייזר, קולע, שלוש נקודות. 50-43! קוק, הנה בתדה לשתיים, לא קולע, עוד גג של חיפה, אלישי קדיר בסוף שם את זה בפנים. באומן, מסתובב וקולע. אם שאלתם על טל דן, אז יש לו שישה אסיסטים, והנה, זה נכנס. איבוד כדור, אבל נשאר של חיפה, עדיין כדור שלה, בלייזר, לשלוש, צולף, פוס בלייזר! קדיר, לוקח, גוט, רוצה עוד שלושה, גולן גוט! נאור שרון, 9 שניות, 8 שניות, שרון, אלישי קדיר, הנה מה הכדור הזה, עכשיו לבראון, 4 שניות, בראון לוקח זריקה, לא קולע, יש ריבאון התקפה! אנחנו בשניות האחרונות, הנה בא בראון, לאן הכדור הזה ילך? קדיר, מוציא, בראון, לוקח זריקה, גולן גוט לוקח זריקה, ומנצח לנס ציונה את המשחק אולי! רודריגז הוא זה שיוציא את הכדור, האם לגרייבס, האם לבאומן, אין כאן הרבה זמן, איפה ילך הכדור? הולך אצל באומן, באומן, לוקח זריקה, באומן קולע! הולכים פה להערכה! איזה סל של באומן, 74 לכל! ברנדון באומן עם הקרש! בראון, 6 שניות, 5 שניות, לוקח זריקה, צולף, 2 נקודות. לשלוש רודריגז, יש לו! אנחל רודריגז עם עוד בום! נאור שרון, כמעט איבוד כדור, לא כמעט, הנה בא עוז פלייזר! 2 נקודות! הנה באה המסירה, הנה באה הנקודות, יש סל של אלישי קדיר, תכף נראה מה שופטים מאשרים אותו, למרות שזה לא באמת משנה, בשורה התחתונה, מכבי חיפה מנצחת, אין סל, 89-85.